לא, אין חדש. אושרי, אתה, אני חייבת... לא, רק שנייה, אושרי, לא עונים לך? אז זאת אומרת, יומיים שלמים מחלקת מאור בעיריית ירושלים לא עונה לטלפון. כן, אני רוצה את לשכת מנכ״ל, תודה. שלום, אדון יואב. שלום לך, שמי איילה סבג, אני מובילת המאבק בבור שיבר. נמצאים פה 35 משפחות כבר 11 יום, חסרי דיור, אנשים שבאו מהרחובות אל הגן הזה. אנחנו יושבים בבור שיבר, ראש העיר יודע שאנחנו יושבים פה, ראש העיר נתן הוראה למחלקת גננות לסייע לנו, לכן קיבלנו את המפתח של השירותים, לכן אנחנו יכולים להשתמש בשירותים החל משב... הלו? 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 אני שואלת את עצמי, לשחרר את הבכי? לעצור אותו? ללכת לשרוף עכשיו צמיגים ברחוב? אני פה 11 יום. הם טוענים שאין דירות בירושלים בסביבה ואני אישה עובדת. ויש לי ילדים במסגרות. ואני לא יכולה ללכת פתאום לעיר אחרת. אחד שיבוא לא יודעת, מהממשלה, ממשרד השיכון, לא יודעת מה, יסתכל פה לילד אחד בעיניים ויגיד לו למה הוא צריך לעבור את כל התלאות האלה ואת כל העלבונות האלה ואת כל ההשפלות האלה כדי שתהיה לו קורת גג. למה אי אפשר לקבל את זה ביותר גמישות וביותר נוחות? אני חשבתי שצריך לטפל באנשים האלה, אני עדיין חושבת שצריך לטפל בהם, אבל עוד מחשבות באות, לדעתי, אם לא נפיל את השלטון ולא נפיל אותו במרי חברתי, שום דבר לא ישתנה. שום דבר לא ישתנה, צריך להפיל את השלטון. כבר שנה אני ללא קורת גג. מנסה לכם למצוא מסתור בכל מקום, פעם בגן ציבורי, פעם במקלט. אף אחד מהרשויות לא פנה ולא עזר, ואני רצתי ורצתי ורצתי. אז לאן נלך? אז זה המקום היחידי שיש לי לבוא. שמהמקום הזה לפחות יראו את הבושה והתכלימה של המדינה. מדינה מושחתת, מדינה פושעת, מדינה מדכאת, מדינה שאין לה גבולות. אני היום מרגישה, אני מזרחית, ואני מרגישה היום שהם מתייחסים אליי, ואני ראיתי דברים בדיוק כמו לערבים. היום הם לקחו אותנו, העניים, המאיון התחתון, האלפיון התחתון למטה למטה, ואנחנו נקראים יהודים, ושמו אותנו בדיוק בתוך הקטגוריה איך שהם מתייחסים לערבים. מה זה פה, חתונה? יש לנו פה כמעט 40 משפחות ויש קריאות ובקשות ותחנונים של אנשים לבוא ולהצטרף. אין מקום, כמו שאתה רואה, אין נועלים. יש מקום, אין נועלים, אין סמיכות, נורא קר פה בלילה. יש לנו פה 22 תינוקות מגיל 3 חודשים עד 5, ויש לנו חבר'ה מתבגרים, כל מיני עמותות שמחלקות מזון שפניתי אליהם, נתנו תשובות שליליות, לא היו מוכנים לתרום אוכל וכאלה. אנחנו זקוקים פה לאוהלים, למזרונים, לסמיכות, לאוכל לתינוקות, שזה מטרנה וסימילק, לטיטולים. אנחנו זקוקים פה לתמיכה של אנשים שיבואו שיחבקו אותנו, שאנחנו נדע שיש איתנו עוד אנשים.